נתי, למה אנחנו לבד עד עכשיו? אתה רופא, נאה, בן 33, מה הבעיה שלך? למה אתה לא מתחתן? זה רק הפחד הזה מלעשות את הצעד. אבל בגלל כל ההיסוסים האלה אנחנו כאן. יכול להיות שתשב פה באותה סיטואציה בעוד 10 שנים עם מישהי אחרת, רווק ומתלבט בן 43, יכול להיות שתשב פה עם אשתך והילדים שלך. העונה השלישית של סורגים עוד בקושי התחילה, והיא כבר הצליחה לעורר תגובות סוערות. בוודאי הסדרה הזאת היא אסורה. יש שם דברים של פריצות, חוסר צניעות, לא מוסריים, רדודים וזולים. ולכן, בוודאי שאסור לצפות. הציבור שלנו זה הציבור הכי ביקורתי כלפינו. זה מההתחלה, אנחנו יודעים, כבר מהעונה הראשונה. מצד אחד הציבור שלנו אוהב לראות את עצמו על המסך, זה מרגש אותו, שהוא רואה את עצמו בפעם הראשונה בצורה הכי אותנטית שהוא היה אי פעם על המסך. מצד שני, זה קצת מפחיד, כי פתאום רואים גם את הדברים הפחות טובים, לפעמים. בעולם שבו אמנים שומרי תורה ומצוות מנסים לבטא את עולמם הפנימי, לא תמיד ברור ליוצר הדתי מהי הדרך, ומהי מחויבותו האישית להלכה. יש איזה פחד, אני מקווה מאוד שאני לא גורם נזק, מקווה מאוד שאני לא גורם לחילול השם. אבל זה, קודם כל זאת יצירה שבאמת כל הלב שלי מושקע בה, וגם כל הכותבים וכל מי שעוסק בה, ואני מרגיש בסופו של דבר, גם כשאני רואה את התוצאה ואני רואה את התגובות, שזה מרגיע אותי שזה בסדר. זאת אומרת, אולי ישפטו אותי אחרת, מישהו אחר, אבל אני כן מרגיש בסופו של דבר מאוד שלם עם זה. למרות שבאמת כל דבר אני באמת בודק קודם, ואני לא עושה שום דבר, לא בשביל רייטינג ולא בשביל כלום, אלא באמת לספר את הסיפור בצורה הטובה ביותר. זה ודאי שצריך להראות את הדתיים בגוון אנושי. אבל מה זה אנושיות? אנושיות זה לב טוב, מידות טובות, עזרה, ולא תחרות ואינטריגות. זה לא אנושי, זה תת-אנושי. כן, באמת בעייתית. את מסכימה? כן, אני בעייתית. תשמעי, זה לא שכמו סדרות אמריקאיות שיש מה לצנזר, כן? אבל עדיין היא בעייתית. סדרה מציגה רווקים בצורה קצת ליברלית מעמדה של הרבה מאוד דתיים אחרים שרואים את זה. אז זה יכול להשפיע על דעות. אני בעמדה קצת סובלנית, אבל אני מבין למה רבנים מסתייגים מזה. אנחנו כל הזמן בינינו לבין עצמנו, כל הזמן אנחנו לא עושים דברים סתם, אנחנו מתחבטים, אנחנו עושים חילול השם או קידוש השם, כי המרחק ביניהם לפעמים הוא נורא נורא דק. ואנחנו באמת משתדלים, קידוש השם זה קצת מילה גדולה מדי אולי בשביל סדרת טלוויזיה, אבל לא להיות בחילול השם, אנחנו חושבים שאנחנו עושים משהו שהוא דבר טוב. אם אני אראה שזה לא מתאים לי, אני לא אראה. מי שדואג, כאילו, שלא רואה סדרות בגלל צניעות, בדרך כלל לא רואה טלוויזיה, אז אין משהו צנוע לראות. התקשורת, היא צריכה לכוון תמיד למכנה המשותף העליון, ולא למכנה המשותף הנמוך. בעיית הרווקות, זו בעיה. היא נובעת מהאינדיבידואליזם המופרז, מאהבתה את לא לרעך כמוך, אלא אהבת את עצמך. יכול להיות שספציפית, נקודתית, אנחנו עוברים על דברים מסוימים, אולי בהנחה בדברים נקודתיים, שיכולים לבקר אותנו. אני חושב שבכללית, כי יצירה, זה יצירה שנמרות שלם איתה גם מבחינה דתית. זה צילום לא נכון של המציאות. הציבור הישראלי, או הציבור הלאומי דתי, הוא לא במצב כזה. הוא הרבה יותר ערכי, הוא רציני וחשוב. באופן ההלכתי, לא נראה לי שאני יכול להתווכח כל כך עם רב או לא. אני אמשיך לראות, אבל עם הרבה ביקורת כאילו שהיה אפשר לעשות את זה אחרת. לאן אלך, אנה אפנה, כשנחמה ביטות בי. בין הנסתר לנגלה, בין העולם הבא.